לפני יותר מ-40 שנה, מר דויד לואי, זיכרונו לברכה, יסד את חברת איסרוטל. אחד הדברים העיקריים שהוא חרט על דגלו זה עזרה לקהילה, והוא ידע היטב למה הוא עושה את זה. הוא האמין שקהילה חזקה בסביבתה של המלונות יחזק את המלונות ויחזק את הסביבה. לפני יותר מ-30 שנה, בהיותי מנהל צעיר באילת, באחד מהמלונות, כבר אז התנדבתי באחד העמותות ותמיד עזרתי ועשיתי לטובת הקהילה. זה היה חינוך שיקנו לנו באיסרוטל מהרגע שנקלטנו לעבודה שם לאורך כל הדרך. עברו השנים ואיסרוטל גדלה והתפשטה מחברה אילתית לחברה היום שיש לה 23 בתי מלון בכל רחבי הארץ, מהדרום ועד הצפון, וכל מלון באיסרוטל עוזר לקהילה בסביבה של המלון. מלון רויאל ביץ' תל אביב אימץ את המועדונית ברחוב סומקן. אני לא אשכח את היום הזה בשנת 2016 שהגעתי בפעם הראשונה למועדונית ברחוב סומקן. בהתרגשות מאוד גדולה הגעתי למקום ונכנסתי. היו שם לא מעט ילדים שקיבלו אותי ופשוט הסתכלו ולא הבינו. מי זה הגיע? הם שאלו ביניהם את המדריכים שהיו שם, מי זה, ראש הממשלה הגיע? הייתה שם התרגשות מאוד מאוד גדולה. אני אספתי את כל הילדים סביבי, והגעתי עם רכב מלא בצעצועים ומתנות, שחילקתי את זה לכולם שם. הם פשוט נדמו מאיפה זה הגיע. האם הדוד מאמריקה הגיע וחילק להם את המתנות ואת הפרסים? אני כל כך התרגשתי מזה, וזה פשוט משך אותי להמשיך וללוות את המועדונית הזאת כל הזמן. אני הייתי מגיע למקום באופן קבוע, פעם מחופש בתור קוסם, פעם בתור ליצן, והייתי מעביר להם את הפעילויות. זה משהו שפשוט נטע בתוכי וגרם לי לעשות עשייה כל כך טובה. עם השנים החלטתי שזה לא מספיק, וחשבתי איך אפשר להעצים את הילדים האלה ולגרום לזה שיהיה להם עתיד טוב יותר. והחלטנו שהם צריכים גם כישורים מעבר לזה שיהיה להם כיף. וכמו שאתם יודעים, אנחנו גרמנו לזה של 30,000 שעות לימוד יעזרו לתלמידים האלה להצליח, ויש לזה הוכחות בשטח. אני לא עשיתי את זה לבד כמובן. אני רוצה להודות לדינה קורן שליוותה אותי לאורך כל התהליך. אני רוצה להודות למנהלת משאבי אנוש של אשכול מלונות תל אביב, הילה בבאי, לה ולצוות שלה על כל העבודה שהם עושים בתחום הזה. ואני רוצה לאחל לכולנו שנמשיך ונתמוך ונעשה רק למען הקהילה. עם ישראל חי.